הסיפור, ולבד המוסר הגלוי של הסיפור, בסוף המוסר הסמור. אני ילד יתום מאב ומאם, סיפרתי, הייתי ילד פרוע, מתבגר פרוע. ילד מוסדות חסר משמע, רועב איתי עם חברים, על גבול העבריינות. עשיתי מעשים, אני לא רוצה לכתוב כאן איתו. אחרי הצבא הציעו לי להצטרף בפרויקט, בוגרי פנימיות, הצמידו לי מאמץ. הוא שלח אותי למכון כושר, ושילם לי בקורסי עיבוף לגרעין, שעזרו לי לנקז את כל הכעסים שלי. הוא עזר לי ללמוד, והקדיש לי בזמנו. היה יושב מדלב. הקשר הזה נמשך כמה שנים. הוא ובני ביתו הלכו אותי בשמחה ומתח, ונתנו לי מה שבית אמור לתת לי ילד. ולי מעולם לא היה לפני. מקום לדבר, להתייעץ, לשאול תמיכה ואהבה. הקשר איתו היה חשוב לי מאוד. אותו אדם שהקריא איתי, הוא חסם מאוד, וידוע גם כמי שרחוק ושונא את עולם הזה. לכן חששתי מאוד לספר לו שאני חושק בלימותו. אבל כשדיברתי איתו על כך, הוא אמר לי שמבחינתו אין שום בעיה, ולהפך. לדעתו לימוד תורה איתי פנימי. הוא עזר לי להתחתן, עזר לי כשנולדו ילדיי, עזר לי לרכוש מקצוע בסופו סתם, וקישר אותי עם חבריו כדי שתהיה לי עבודה כסופר סתם. לאחרונה הוא גייס עבורי תרומות ממנו ומחבריו החילוניים כדי שיוכל להוציא לאור חוברת לחידושי תורה שכתבתי. הוא עסוק מאוד אפילו, ועדיין מקדיש לי מזמנו, מבקר אותי ומשוחח איתי. לאיש הנדיב הזה קוראים יאיר לפיד. מוסר הסיפור, צדק רבינו הרב צבי, שצר ללמוד, חפץ חיים כל יום, מרבע לאחת, עד אחת ברבע, כדי לא להסתבר בלשון הרע על אנשים שאפילו לא מכירים. מלחמת דעות זה בסדר חמור. יש מלחמת דעות ודעות טובות, כמו הבעיה רב. יש מלחמת דעות נגד דעות רעות, ניצור לשבור כחרס הנשבר. אבל אנשים צר לאהוב, אנשים צר לחבק. חילוקי דעות, כן. חילוקי לבבות, כן. לדון לקראת זכות, כן. זה מקצוע עמוק וקשה, במיוחד בימינו אלה. שיש הרבה ויכוחים מדיניים, פוליטיים, בדברים שונים, ולא נראה באופן סביר שהם יחלשו, אלא שהם יתעצמו. ולכן צריך הרבה שמירת הלשון. שמירת הלשון זה לא לשתוק. אחד ביקר את זה לחפץ חיים, חשב נזהר שתקני. לא, דיבר, שותק, רצה. שעות, על בעיות שונות של עם ישראל, אבל בלי לדבר לשון. לומדים ללמוד לשון הרע הרבה,
בסוף זה נהפך טבע שני, או טבע ראשון. לומדים ספר שמירה על הלשון הרבה, ויוצר אצל האדם אי יכולת נפשית לדבר ראשונה. אגב, הסיפור הזה סיפר ברדיו רב חרדי, כתב סיפורי ילדים בלדר. הוא סיפר. אדם באופן טבעי הלשון שלו רצה, לא כמו המעשים עם כבדים והעצות, אומר מסילת ישרים פרק דלת, העצות בא לעזרת האדם שלא לחתוך. אבל פה מדבר, זה קל. לכן אדם נחשב. למה אנשים חשובים נחשבים? אחד אתמול, למד הרבה שנים, פגשתי אותו. הוא אומר לי, נו, מה אתה אומר? לרב ראשי, ככה. אמרתי לו, מה אכפת לך? אתה בגוף הבוחר? לא. יש לך השפעה בנושא הזה? לא. אז למה אתה מדבר? כל מילה שלא תגיד, תצטרך לשלם ביום. לכאן או לכאן. אז למה אתה מדבר על זה? מה אם אתה מדבר? שחייב, הוא צריך לשקול. וללכת בין טיפות המים, לדרפות. אבל מי שלא חייב, למה לך לדבר על הנושא הזה? נושא מסוכן, מסובך. לכן, שאר נושאים, אז מה? אנחנו מתעניינים? אין לך בעיה להתעניין? אין פה מספיק ספרים להתעניין? אבל הדברים האלה מעניינים אותי. אתה לא זוכר מה אמר אתמול הרב נויבר? כשאחד שאל אותו, הוא עשה פה. שם היד אליו. בוא נדבר על זה. סיכה של יום שבת. לפעמים יש איזה השלכות ונתונים ומאבקים ציבוריים, אין סוף. לכן רבינו הרב ציודה, הוא לא עשה כפייה בישיבת מרכזה. עדיין יש תוכנית. מסודר, כמו בכל הישיבות. במאות השנים האחרונות. אבל הוא לא עשה כפייה. חוץ מזה. בכל לשון הרע, רב ישראל שורת הלשון, מרבע לאחת עד אחת ורבע. כאשר השיעור הזה לא יתקיים, הלימוד הזה לא יתקיים, פעמים רבות היה מפסיק את השיעורים. ואמר, הם התחדשו כשהלימוד התחדש. פעם אמרה אחותו, הרבנית ביתיה, מה עשיתם לרב ציודה? כבר כמה ימים הוא לא אוכל. נכנסו על התלמידים, למה הרב לא אוכל? אמרתי, כתוב. כל מי שיש בו יראת שמיים, זה
כבר בשבילי. ואני ביקשתי ללמוד שבועת הלשון. דבריי אינם משמעים. וכן, אין לי רק שמיים. לכן אני עושה תשובה וניצח. וכמובן, הבטיחו שילמדו. אז חפץ חיים, הוא לא הבין. איך אנשים מקפידים כקלה וחמורה, ופה הפקר. גם פה זכות. זה חלק משמורת הלשון. יכול להיות שהאדם הזה עשה דבר רע, נראה רע, אבל אתה לא יודע את כל הנתונים. והעלאת כל הנתונים האפשריים זה לימוד זכות. וזה מצווה מדורית. ואף על פי שזה מובא בפני אבות, זה מלמד זכות על כל אדם. בפרקי אבות זה מילי חסידותא. הרמב"ם שם מסביר על פרקי אבות, שמלמד זכות זה דורית. אבל יש סוג של לימוד זכות שהוא מידת חסידות. ועל זה דובר בפרקי אבות. אני לא שם פרקי אבות בשביל מה שהוא מדין פה. הוא מפרק שם לגורמים שונים. זה אומר שצריך להקדים ללמוד הלכות לשון הרע לפני כל הימים של אור החיים, לפני תפילה, לפני ברכות, לפני שבת. לא, הוא אמר רק חצי שעה ביום. אז נשאר לך עוד 10 שעות, 13 שעות. כל אחד לפי ידו, אפשר. הוא אמר חצי שעה. ההדרכה הזאת לכולם, גם למי שסיים את הספר. הרבה דברים. מי שסיים הרבה שעות. אפשר עוד פה. מעשה בתלמיד חכם גדול, שקוראים לו הרב שהרב. הוא גם צייר ציורים. הרב נחום רכב. הוא למד הרבה שנים בישיבת קרן ביבנה, וגם לימד שם. הגיע לי, אמר, הוא רצה יותר. הגיע למרכז הרב, פנה לרב צבי יהודה, אמר, אני למדתי, ודאי, 15 שנה, וגם לימדתי גמרא, אמונה, רוצה להתקדם. מה הרב אומר לי ללמוד? אמר לו, מסילת ישרים. הוא אמר, נעלבתי, ככה הוא סיפר לכולם. אבל הרב צבי יהודה אמר, למדתי מסילת ישרים. חזרתי, אמרתי לו, למדתי מסילת ישרים. מה ללמוד עכשיו? מסילת ישרים. נעלבתי, נעלבתי, למדתי עוד פעם מסילת ישרים. חזרתי לו, מה ללמוד עכשיו? מסילת ישרים. פתאום אתה מדבר, הבנתי. מה שלא חוזרים, שוכח. התמונה של אדם ברא את השיר אחד. לפעמים זה טוב, שוכחים צרות. אבל למה שוכחים כל מה שלא מוסבר על ידי הרב זל? כדי שנלמד. כי אדם אומר, בגלל שאני שוכח, כל הזמן אין סוף ללמוד. לא. כדי שתלמד כל הזמן, השם מסדר שתשכח מסדר רוח. שוכחים. החזרה היא גם מועילה לשכחה, והיא גם מועילה להעמקה. קוראים עוד פעם, מתבררים דברים שלא שמו לב. כן. הרב הגדיר מזמן בישיבה פרונית, ברבע לאחד, אז אחד הרמי בישיבה הוא מלמד חפץ חיים, זה נראה לי מאוד מוצלח. אבל אני אעשה פה גם כזה שיעור שכן זה חבר ו... לא לרקוד, מי שרוצה. טוב, אנחנו מלמדים אותך לשכנע רם, לתת שיעור קטן ולחפץ חיים. מה?
לא, זה תפקיד שלי לצוות. לתת פקודות. טוב, יכול להיות. אחד הרבי שיושב פה, אחד מ-20 שיושב. כן. זה נראה קצת הרבה חצי שעה ביום. אפשר לגמור בחצי שעה ביום תוך שבוע תחתום. תוך שבוע ללמוד כל הספר. אבל הקדוש ברוך הוא בחסדו סיפר ששוכחו. אבל יש גם שבועת הלשון. עוד שבוע, כבר הגענו לשבועיים. מה הכוונה שבוע בתורה? התכוון שבע שנים. לזה התכוון. הוא התכוון לומר שתוך שבע שנים אפשר לגמור. זה אדם מוכשר כמוהו שיש. אדם רגיל עשר, שמונה, שבע, תשע. הוא גם כתב ביומיים חיים וכל. זה לא נחזור על זה הרבה. זה הכי חשוב. כל הלימודים המוסריים. למה זה חשוב על יומיים חיים? אני לא יודע. יש אומרים זה חשוב. כשהוא כתב את הספר שלו, היו גדולים, תלמידי חכמים גדולים שאמרו לו, מאיפה הוא יגריל כל זה? מפרק אחד ברמב"ם, חצי פרק, הלכות דעות זין, עוד כמה מאמרים מפוזרים, הוא בנה מגדלים, זה לא הלכה, זה מוסר. ספר שמורת על השולם זה באמת מוסר. הם אמרו, גם זה מוסר, אי אפשר. מכל כך מעט, לבדוק כל כך הרבה, זה מוסר. רואים בהם היו חיים, רואים לא נכון. אנחנו לא נגיד מוסר. זה הכל מבוסס, הלכתי, בצורה מדויקת, מוכחות. ככה אנחנו לומדים. אבל מי שלומד בלי הוכחות, זה גם טוב. אבל מי שלומד הוכחות, מקורות, זה עוזר לו יותר להבין את הדברים. ההבדל בין מוסר להלכה. מה ההבדל בין מוסר להלכה? הלכה זה מה שצריך לעשות, מוסר שיהיה לך כוח לעשות, רצון לעשות. אז אם אדם הוא יודע את ההלכות, אבל אין לו רצון, אז מה עושים? וגם אם יש לו רצון, אבל הוא לא יודע מה. זה גם, צריך שניהם. הלכה ומוסר, או הלכה ואגדה. מוסר ואגדה, זה דברים קרובים. זה גוף, זה נשמה, זה מים, זה קרח. התנאי הראשון שזה לתועלת. איזה תועלת יש לך בזה? שום תועלת, אז אני מדבר. אחרי אם יש תועלת, צריך לבדוק, האם אתה נותן תמונה שלמה, תמונה חלקית, האם דיברת איתו, האם אתה לא גורם לו נזק יותר גדול ממה שהיה נגרם לו, אם לא לבוא בדין, שאתה עוד מסגר לשם שמיים. אם זה לא על שם שמיים. אחד רוצה לשדוד אותך, צריך לספר. אני לא מספר על שם שמיים, כי אני שונא אותי. אז מה אני אעשה? ספר על זה. אני ספר להתגבר. אם הרצוי הזה אמר ללמוד חצי שעה, אז למה בישיבה אנחנו לומדים רק מ-1 עד 1 ו-20, שמתוכם גם 5 דקות מתכוונים למנחה? אז באמת זה הרבה מאוד, נראה לה לחץ.
אתה לא לומד? אתה מפתח. זה האם מותר לבן אדם לספר לשון הרע על עצמו? זה כולם מכירים את הסיפור הזה. שמישהו אמר, לרכבת, לחפץ חיים, חפץ חיים, הוא תלמיד חכם גדול, לא אמרו, חפץ חיים, לא, לא. אז הוא נתן בסתירה על ביזיון של בן אדם. מוסר הסיפור, אסור לדבר לשון הרע על עצמו. אין שום איסור לדבר לשון הרע על עצמו. זה לא נפסק בשום מקום. פה זה מקרה מיוחד. אבל זה כולם יודעים. אבל שאסור לדבר לשון הרע על אחרים, זה לא כל השאלה. בקיצור, אם זה לא מסתדר, אסור להשלים. כבר אחד למדן שאל, האם זה חייב להיות מרבע לאחת עד אחת ורבע, או יכול להיות גם משתיים וחצי עד שלוש? למדן, אני יודע. תתחיל מרבע לאחת עד ורבע. זה חסר, תשלים זמנה. דיעבד, עם ריבית קצת. טוב.